שלום רב, ברוכים הבאים לכנס שמוקדש לתעסוקת חרדים. אני שמחה לפתוח את הכנס ולהודות לשותפים שלנו ליום העיון, האגודה הסוציולוגית הישראלית, שרואה חשיבות בקידום המחקר בנושאים חברתיים מרכזיים בחברה הישראלית. תודות מיוחדות אני רוצה למסור לדוקטור אינס גבל, אשר הגנה את יום העיון באופן אפקטיבי כל כך, בצורה כל כך נעימה, רגישה ורגועה, כמו שהיא עושה תמיד כל דבר. תודות כמובן גם למשתתפי יום העיון שנאותו להגיע ולהציג את ממצאיהם. אני בטוחה שזה יהיה מרתק, בגלל שגם הקפדנו לשלב בין חוקרים מהאקדמיה לבין אנשים מהשטח, ולהביא אנשים בעלי דעות שונות והרבה פעמים גם סותרות. תודות מיוחדות למחלקת האירועים של האוניברסיטה הפתוחה, במיוחד לאסף, שארגנה, המחלקה שארגנה ודאגה לכך שיום העיון יצא לפועל. כמה מילים על המכון לחקר מדיניות, שבחסותו אנחנו פועלים כאן. המכון הוקם לפני 3.5 שנים, על ידי הנהלת האוניברסיטה הפתוחה, הוא הוקם כמרכז בינתחומי, שמטרתו הייתה לקדם מחקר שייצור זיקה בין מדיניות ציבורית לבין תהליכים ומנגנונים חברתיים, פוליטיים וכלכליים. המטרה הייתה לקדם מחקר בסוגיות תיאורטיות, אמפיריות ויישומיות, הנוגעות למדיניות הממשלתית והציבורית, כמו מדיניות חינוך, תהליכי הדתה בחברה, ממשקי עבודה בחברה, אקטיביזם עירוני, שאלות של מגדר, המחאה החברתית ועוד. המכון מבקש לתרום לידע הקיים בנוגע לסוגיות מדיניות ולהטביע חותמו על השיח הציבורי בישראל, בכל הנוגע להשלכות האפשריות של מדיניות, הן ברמת המקרו והן ברמת המיקרו. לפיכך יום עיון שעוסק בתעסוקת חרדים, אחת הקבוצות החברתיות המרתקות ביותר בחברה הישראלית כיום, הוא אחד מהיעדים החשובים שהמכון מבקש לעודד ולקדם. ולמה דווקא תעסוקת חרדים? שילובה של האוכלוסייה החרדית בשוק העבודה בישראל הוא אחד מהאתגרים המרכזיים ביותר שעומדים בפני החברה והכלכלה בישראל. לנוכח העוני שהלך והתפשט בקרב המשפחות החרדיות עם קיצוץ הקצבאות, יותר ויותר חרדים וחרדיות החליטו לצאת מעבר לגבולות קהילתם הסגורה ולמצוא תעסוקה בחברה החילונית במקצועות נדרשים ומתגמלים, מבלי שהדבר יפגע באמונתם ובמסירותם לקיום מצוות ונורמות המאפיינות את קהילתם. הלמ"ס פרסם לפני כחודש וחצי נתונים שמצביעים על כך ששיעור התעסוקה של האוכלוסייה החרדית נמצא במגמת עלייה מתמדת משנת 2002, השנה שבה קוצצו הקצבאות, 56% מהגברים, 70% מהנשים. כמו כן, הממשלה הציבה לעצמה יעד להגברת התעסוקה בקרב החרדים, על פיו היקף התעסוקה במגזר החרדי יגיע לרמה של 63% עד שנת 2002, מה שכבר הושג בקרב הנשים, אבל טרם ביחס לגברים. עם זאת, שילובה של האוכלוסייה החרדית בארגונים חילוניים נתקלת בקשיים רבים משני הצדדים, ויום העיון הנוכחי מבקש לבחון את האתגרים והקשיים הכרוכים בתעסוקת חרדים ממגוון רחב של זוויות, הן ביחס לעמדות של העובדים והן בהתייחס לזה של המעסיקים, הן מהפרספקטיבה של החרדים עצמם והן מזו של חילונים, הן מזו של גברים והן מזו של נשים, הן מפריזמה אקדמית מחקרית והן מהזווית של אנשי שטח. אני בטוחה שיהיה לנו יום מעניין ומשכיל, ומקווה שנוכל גם להנפיק קובץ ניירות עמדה בעקבות הכנס, כדי שנוכל להפיצו לכל מי שמתעניין בנושא ותרוד בגיבוש מדיניות בנושא זה.